אתמול חשפנו בכאן חדשות שהממשלה שוקלת להפחית את שכר המינימום כדי לעודד מעסיקים לקלוט עובדים חדשים, למרות המשבר הכלכלי המטורף שאנחנו נמצאים בו. אז בואו רק ניישר רגע קו ונדבר על מה זה שכר מינימום ולמה נולדה היוזמה הזאת להפחית אותו. בדיוק בשביל זה קיימת הפינה שלנו מושג אחד ביום. שכר המינימום הוא, כשמו כן הוא בסך הכל, רמת השכר הנמוכה ביותר שמעסיקים חייבים לשלם לעובדים שלהם על העבודה שהם עושים. אנחנו בעצם מדברים על אחד המקרים שבהם המדינה מחליטה להתערב במערכת היחסים שבין העובד למעביד, מתוך מחשבה שהעובדים שמקבלים את השכר הזה הם ממילא העובדים החלשים ביותר, אלה שנואשים לעבודה, אלה שעושים עבודות שבהם קל להחליף אותם בעובדים אחרים, ולכן אם הם יצטרכו לנהל מסע ומתן בעצמם, התנאים שלהם בהכרח יהיו גרועים ולא יאפשרו להם להתקיים בכבוד. שכר המינימום מנסה להעלות את הרף, למנוע ניצול, מה שאומר שהמדינה מנסה לקבע אותו במקום קצת יותר גבוה מהסכום שאותו המעסיק מוכן לשלם לעובדים מרצונו החופשי, אם המדינה לא הייתה מתערבת. המתח בין הרצון להגן על העובדים מצד אחד לבין הצורך לוודא שיהיה בכלל מי שיעסיק אותם, הוא מתח מובנה בסיפור הזה של שכר מינימום. החשש הוא תמיד שההעלאה של המינימום גורמת למעסיקים לחשוב פעמיים לפני שהם לוקחים את העובדים. למרות שבתכלס יש בעניין הזה מחקרים לכאן ולכאן, ואין איזו אמת גדולה אחת שצצה מהמחקרים האלה באופן מובהק. מחקר שעשו בארצות הברית למשל קובע שההעלאה של שכר המינימום בניו יורק מ$7.25 לשעה ל$15 ב-2018 לא הביא לפיתורים בענף המסעדדות, ודווקא כן שיפר משמעותית את המשכורות של העובדים. אצלנו שכר המינימום עלה בעשור האחרון מ-4,100 שקלים בחודש ב-2012 ל-5,300 למשרה מלאה החל מ-2018. עכשיו, בסיאו של המשבר הכלכלי החמור ביותר שהיה כאן, הממשלה, פשוטו כלשונו, שוברת את הראש איך לעודד מעסיקים לקחת עובדים, ובין היתר היא בוחנת עכשיו את הרעיון הזה של הפחתת שכר המינימום, יחד עם הקלה בעוד חובות שחוקי העבודה אצלנו מטילים על המעסיקים, כמו החובה לשלם על שעות נוספות. ומי יהיה מוכן לעבוד בפחות ממינימום, כלומר במינימום החדש, המופחת? למה שאנשים לא יעדיפו לשבת בבית כשדמי האבטלה הוארכו עד אמצע 2021? זאת שאלה שכשעונים עליה צריך לקחת בחשבון שלושה נתונים מדכאים. אחד, נכון להיום לפי שירות התעסוקה, יותר מ-860,000 בני אדם רשומים כדורשי עבודה. שתיים, דמי האבטלה המקסימליים מגיעים ל-80% מהשכר האחרון, כלומר 20% פחות משכר המינימום למי שהרוויח כך לפני שפוטר. והנתון השלישי, לפי הביטוח הלאומי, יותר מ-60% ממקבלי דמי האבטלה קיבלו פחות מ-5,000 שקל בחודשים האחרונים, כמעט 40% הסתפקו בבין 3,000 ל-5,000 שקלים. ושכל אחד בשלב הזה יעשה את החשבון שלו בעצמו.